ייחודית של קרן שלם, שילוב וקבלה של אדם עם מוגבלות שכלית בכל תחומי החיים, גם בתחום הזה. וכך הקמנו מקהלה משותפת, חבורת זמר, של אנשים עם מוגבלות שכלית ואנשי מקצוע ששרים ביחד. המקום הזה הוא המקום הכי נכון להיכרות אמיתית בין קהילות. יש מקום לשתי הקהילות לייצר חוויה של היכרות אמיתית, היכרות בלתי אמצעית. רק כשאתה נמצא בחוויה כזאת ביחד, אתה באמת לומד להכיר אחד את השני. אני לומדת תרפיה במוזיקה, ובתור סטודנטית לתחום הזה אני רוכשת פה ניסיון. הזאת מחברת ומורידה את המחיצות ואת ההבדלים, כי מי שאוהב לשיר ויודע לשיר, זה ממש לא משנה מה רמה השכלית התפתחותית שלו, כששרים, שרים ביחד ושרים מכל הלב. אף אחד לא מתבייש להשמיע את הקול שלו, גם לא בשירת סולו, זה מאוד מרגיש. אני אגיד לך משהו נורא, נורא פשוט. אני כאן מרגיש משמעותי. אנחנו מזמינים זמרים טובים שאוהבים לשיר, לפנות אלינו, להגיע אלינו ולשיר איתנו.